עומר גינת בא לקבל את הכדור בפינה מאנגולה, רק בשביל להחזיר לו. וזה אליופ, וזה נו לופ פס. אז הנה הפיק אנד רול של בריין אנגולה, מקבל את ג'ורדן כהן. 3 דקות של כדורסל מאחורינו, טוקוטו מקבל, משאיר לכהן, אבל אלכסנדר ידיים טובות ובעיקר ארוכות. אולן, פנוי לשלשה, מדויק, שלשה שנייה כבר של התל אביבים. אז אף אחד לא יכול להפריע ליוקיץ'. זה היה הכי מעט ניבודי כדור של הפועל תל אביב מאז... וואה, מאז זה נובמבר 2018. עם גינה, זהו אנגולה. אנפורד, משאיר לאלכסנדר, הטיה אחת! סוחט את העבירה, הולך גם לקו. מדברים הרבה על משחק סטטי, אבל מהסטטיות הזאת יש לא מעט תנועה ללא כדור, כמו התנועה הזאת של קאי אלכסנדר. רמת גן בהרכב יחסית גבוה. 5 דקות בתוך הרבע השני, כבר מאחורינו דבו, נותנים לו את השמאל, אז הוא מגיע לתוך הטבעת, אבל אלכסנדר כבר אמרנו, ידיים טובות, גוף גדול. 4-3 בצד האדום, אנפורד אחד מהם מרים את זה לאלכסנדר! איזה יופי! קיבל לקבל כדור בלבן, אף אחד, באדום אפשר עוד לעשות נקודות! יש נקודות! מקפיץ את האדומים שביציע לשמיים. ג'ון הולנד קורא את המהלך, חוטף שני כדרורים, מסירה מושלמת. 12 נקודות אלכסנדר, 10 למנפורד. דמשת בו חבר. ג'ורדן כהן, חוץ, ריבן, רומאט, זוכה בו. פוקוטו, מסירה רעה. הלבנים מנסים להשתלט עליו, תראה את המגינה. הנה אלכסנדר, לא זורק, אנפורד, לא זורק. עכשיו הכדור מגיע לאלכסנדר, דרך כל מיני דיפלקשנים מאוד מגיע. מתי נשמעה השריקה? לדיים אלכסנדר מראה, שומר עליו, זה מגיע לכהן, זה כבר סוף שעון, דבו אין לו ברירה, והנה החטיפה, איזו הגנה. איזו הגנה של הפועל תל אביב ודדס פטרוף.